ניסיתם פעם לשיר? לרובנו זה לא כל כך קל, אבל מסתבר שילדי רמת אביב אוהבים את זה, אפילו אם זה קצת קשה. קודם כל יש לנו מזרונים שעליהם אנחנו עושים תרגילי הרפאיה. עכשיו אנחנו מתחילים. ואחרון, אני לכם, נדע לחבק את הרגליים. טוב, די למעלה, שתהיה עוד. אחר כך אנחנו עושים גם תרגילי פיתוח קול ותרגילי נשימה. לאחר מכן אנחנו גם קמים ושרים. המורה שלי בבית הספר למוזיקה, היא שמעה בדרך כלל שיש לי קול נורא טוב ויפה, והיא המליצה לי על המקהלה הזאת, וככה יצאתי. ובהתחלה היה לי מאוד קשה להתמודד, חשבתי שלא היו לי חברים וזה, ואחר כך המשיכה השנה, ועכשיו אני רואה שיש לי חברים. קשה לשיר, אבל כשלומדים זה נהיה יותר קל, ולא תמיד זה כיף. זה כיף כשאתה הולך להופעה ואתה רואה מה יוצא לך מזה. בהתחלה גם לא ידעתי כל כך איך לעשות את הכל, אבל אחר כך כשהתחלנו את התרגילים, ואז התחלתי לדעת איך עושים את הפיתוח קול ואיך שרים. אני אוהבת מוזיקה דיסקו של ריקודים, ואני דווקא יותר אוהבת את השירים היותר שקטים. אני אוהב מאוד שירים ישראלים. כל החברים שלי מהכיתה, אני לא יודע אם מפה, אוהבים כל השירים האמריקאים של הדיסקו והריקודים, ורק אני יוצא דופן אוהב מוזיקה ישראלית. בקונצרט הראשון שמעתי כל מיני מקהלות וכזה ראיתי כמה הם שרים טוב ויפה, אז עשיתי כזה וואו, הלוואי שאני פעם אוכל להגיע למקצועיות ברמה כזאת בשירה. ובסוף אני חושבת שאני יודעת שהדרך עוד ארוכה, אבל אני כבר בהתחלה. ההופעה הולכת להיות הופעה קשה, אבל נהנה בה. ביי, יחזור לכם אחר כך. תעלו על המדרון. הופעה, אני מקווה שתהיה הופעה טובה. כולם אמרו לנו שמאחלים הצלחה, ואני מקווה שתראו אותנו. I
הכל יפה, אבל זה טוב, טוב, זה טוב ולא לבחור אומרים, לא אכפת האנשים, לא אכפת השם, לא, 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 אני שומר, נשמע שלום, עובר מדהים בכל, לא יצחצח בו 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 בו. גמרנו את ההופעה, הייתה אחלה הופעה, מה שאני שמעתי. אני מאוד רוצה שהרבה ילדים יבואו למקהלה שלנו, כי אנחנו קצת ילדים. זהו, לילה טוב, ביי! כאן הגיע לסיומו מגזין מספר 4, מקווים שנהנתם. לתגובות והצעות תפנו אלינו, מתנ"ס רמת אביב. ניסיתם פעם לשיר? לרובנו זה לא כל כך קל, אבל מסתבר שילדי רמת אביב אוהבים את זה, אפילו אם זה קצת קשה. קודם כל יש לנו מזרונים שעליהם אנחנו עושים תרגילי הרפאיה. עכשיו אנחנו מתחילים. ואחרון, אני לכם ידע לחבק את הרגליים. טוב מאוד. די למעלה, שתהיה עוד. אחר כך אנחנו עושים גם תרגילי פיתוח קול ותרגילי נשימה. לאחר מכן אנחנו גם קמים ושרים. בבית הספר למוזיקה, היא שמעה בדרך כלל שיש לי קול נורא טוב ויפה, והיא המליצה לי על המקהלה הזאת, וככה יצאתי. ובהתחלה היה לי מאוד קשה להתמודד, חשבתי שלא היו לי חברים וזה, ואחר כך המשיכה השנה, ועכשיו אני רואה שיש לי חברים. קשה
אבל כשלומדים זה נהיה יותר קל, ולא תמיד זה כיף. זה כיף כשאתה הולך להופעה ואתה רואה מה יוצא לך מזה. בהתחלה גם לא ידעתי כל כך איך לעשות את הכל, אבל אחר כך כשהתחלנו את התרגילים, אז התחלתי לדעת איך עושים את הפיתוח קול ואת ההכשרים. אני אוהבת מוזיקה דיסקו של ריקודים, ואני דווקא יותר אוהבת את השירים היותר שקטים. אני אוהב מאוד שירים ישראלים. כל החברים שלי מהכיתה, אני לא יודע אם מפה, אוהבים כל השירים האמריקאים של הדיסקו והריקודים, ורק אני יוצא דופן אוהב מוזיקה ישראלית. בקונצרט הראשון שמעתי כל מיני מקהלות וכזה ראיתי כמה הם שרים טוב ויפה, אז עשיתי כזה וואו, הלוואי שאני פעם אוכל להגיע למקצועיות ברמה כזאת בשירה. ובסוף אני חושבת שאני יודעת שהדרך עוד ארוכה, אבל אני כבר בהתחלה. קולי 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 קולה קולי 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 קולה קולה קולי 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 קולה יומי יומי קולי יומי יומי קולי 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 קולה קולי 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 קולה קולי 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 קולה. ההופעה הולכת להיות הופעה קשה, אבל נהנה בה. ביי, יחזור עליכם אחר כך. תעלו על המדרון. הופעה, אני מקווה שתהיה הופעה טובה. כולם אמרו לנו שמאחלים הצלחה, ואני מקווה שתראו אותנו.
גמרנו את ההופעה, הייתה אחלה הופעה, מה שאני שמעתי. אני מאוד רוצה שהרבה ילדים יבואו למקהלה שלנו, כי אנחנו קצת ילדים. זהו, לילה טוב, ביי! כאן הגיע לסיומו מגזין מספר 4. מקווים שנהנתם. לתגובות והצעות תפנו אלינו מתנ"ס רמת אביב.